טוב, חזרנו אליכם, ואנחנו עכשיו בספר סגולת ישראל. הוא כותב ככה בערך מם, באות מם, בערך מגפה, הוא כותב כך. מתוך ספר כתב יד של הרב רבי חיים ויטל, זכר צדיק קדוש לברכה. כל זמן המגפה, הוא מדבר על מגפה שהייתה בזמנה, והוא אומר, כל זמן המגפה, תתרחק מאוד מכל מיני שלושה דברים. כעס ודאגה ועיצבון. אדם חייב בזמן מגפה להתרחק משלושה דברים, כעס, דאגה ועיצבון. ועד הרבה אומר, תהיה שמח תמיד בכל מיני שמחה. נו, בחיית, מה שנקרא, נו אתה רציני. מלא אני מבין שצריך להתרחק מכעס, דאגה, עיצבון, אבל להיות בשמחה, בזמן מגפה, תראה מה קורה בעולם, חס ושלום זה יקרה בארץ, כאילו מה? אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות יקיריי. אנחנו צריכים להפריד בין שני דברים, ההשתדלות שלנו במעשים החיוביים מצד אחד, בזהירות מאוד מצד שני, ומצד שלישי, אנחנו הרי תקועים בבית, אוקיי? אז שלא נתחרט אחרי זה על דברים שעשינו ואמרנו, הרי הקורונה תעבור, השאלה אם הפצעים יעברו, השאלה אם הצלקות יעברו,